top of that up. דבר ראשון, ראה, מה תראה? תראה את האנוכי. האנוכי זה עשרת הדיברות, שמתחילות באנוכי השם אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. אז ראה, אנוכי נותן לפניכם היום. תראה את האנוכי, אנוכי השם אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. אני השם שנותן לפניכם את הברכה ואת הקללה. זה ראה. דבר שני, נותן לפניכם היום ברכה וכללה. אומר רבי ישחי, השמש נקראת יום, ואם תראה, השמש יש לה שני הפכים, דבר והיפוכו. השמש מלבינה את הבגדים. כשרוצים לחבס בגדים לבנים, אז תולים אותם בשמש, השמש מלבינה את הכתמים. ומצד שני, השמש משחירה את הפנים. אל תראו לי שאני שחרחורת ששזפתני השמש. אלה כל הקושים. ומה הם קושים? את רוג הקושי. בגלל שאבות אבות אלה, הם היו ככה גדלו בשמש, אז העור של הפנים שלהם הוא כבר, כל הגוף, הוא כבר היה שחור. כי הם נמצאים תמיד בשמש. הגוף היצר דברים שכאילו מגיעים מהקרינה. אז בשביל זה השמש, זה שלום המלך אמר שזפתני השמש. אבל תראה, השמש דבר והיפוכו. מצד אחד, תשים חומצה לבנה עם איזה קטם, תשים אבקת כביסה, היא מלבינה אותך. ומצד שני, היא משחירה את הפנים. השמש, כשהאדם, כשהיוצר עושה כדי חרס, אז הוא מסיים את הכדי חרס, הוא שם את זה בשמש, והשמש מחזקת את זה, וזה מתחזק, אפשר להשתמש בזה. וכשתשים זפת בשמש, או כשתשים שעבה, אז היא ממיסה. השמש יש לה דבר והיפוכו. אומר רבן ישחי, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. מפי העליון לא תצא הרעות והטוב. מהקדוש ברוך הוא לא תצא הרעות והטוב. כי ישרים דרכי השם, צדיקים ילכו בם ופושעים יקשבו. מה זה הרעות והטוב? רע וטוב. רע וטוב זה הכל תלוי בידי אדם. מפי העליון לא תצא הרעות והטוב. ראה אנוכי נותן לפניכם היום. ברכה וקללה זה דבר שמשתנה לפי מה שהאדם, איך שהאדם ירקוד, לפי מה שהוא רוקד. כמו שרבי ישחי כותב, היה פעם איזה אדם אחד, כפרי שהלך לשוק, נכנס לעיר איפה שמוכרים, יש חלונות, חלונות ראווה, יש כל מיני זכוכיות, יש שם מראות יפות. פתאום הוא אומר לה, מסתכל על המוכר, אומר לו, תוריד לי את המראה הזאת, אני רוצה לקנות אותה. הוא מוריד לו את המראה, הבן אדם מסתכל במראה, אומר לו, לא, עזוב, אני לא רוצה לקנות אותה. אומר לו, למה? מה, תראה איזה פרצוף יש שם, ככה מלוכלך. אומר לו, זה אתה. לך תסתפר, תשטוף פנים, תסתרק יפה. אז תראה שם הפרצוף יותר נורמלי. אבל אדם ש... המראה בקיר הייתה יפה, מסגרת יפה. הוריד אותה, הוא רואה פה זה איזה דמות משונה כזאת, כל העבם. אבל אתה הסתה, זה אתה. זה לא רק פעם, זה גם... אני סיפרה לי הסבתא, שפעם היא הייתה באיזה חתונה. זאת אומרת, הייתה איזו אישה אחת עלתה מג'רבה. והיא יושבת בחתונה, ו... היא אומרת, אני יושבת לידה. סיפרה לי את זה, אומרת, אני יושבת לידה, ליד האישה הזאת, ובאולם, ככה בקיר, הייתה מראה. אז האישה הזאת אומרת לה, יש שם איזו אישה בדיוק כמו הבגד שלי, אני רוצה לקום להגיד לה שלום. אז היא קמה, באה לקום להגיד לה שלום, אז היא אומרת, אני רואה שהיא כבר קמה ללכת, עד שאני אלך אליה היא כבר תלך. אז היא יושבת, היא אומרת, היא ישבה, אני אקום, אני אלך עוד פעם, היא קמה, אומרת, אגב, היא קמה, אז גם היום יש את זה. היום יש את זה, אבל לא רק בזה. הקדוש ברוך הוא הנביא אומר, כי אני השם לא שניתי, ואתם בני יעקב לא חיליתם. אצל הקדוש ברוך הוא אין שינוי. אין שינוי אצל הקדוש ברוך הוא בהנהגה. מפי הגן לא תצא הרעות והטוב. רק אתם בני יעקב לא חיליתם. אתם לא סיימתם את העבודה שלכם, לא סיימתם את המלאכה. לא גמרתם את ה...
זה מה שאמר רבי ישחי, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וכללה. ודבר, בפסוק אחרי זה כתוב, את הברכה אשר תשמעו אל מצוות השם אלוהיכם, אשר אנוכי מצווה אתכם היום. שואל כף החיים, כתוב את הברכה אשר תשמעו אל מצוות. מה זה אשר תשמעו אל מצוות השם אלוהיכם? כתוב, גדול תלמוד שמביא לידי מעשה. יש למד מן, למד זה לימוד, מן זה מעשה, מן תעשה. גדול תלמוד, הלמד הוא יותר גדול מהמן. מי לפני מי? למד. ולמה הוא יותר גדול? שמביא לידי מעשה. בן אדם שלומד והוא לא עושה כלום עם הלימוד שלו, אז מה הוא שווה? הוא לומד בתיאוריה אבל מעשים תכלס בשטח, הוא לא עושה כלום. אז מה זה אשר תשמעו אל מצוות השם אלוהיכם? היה צריך להגיד את הברכה אשר תעשו את מצוות השם אלוהיכם. למה אמר את הברכה אשר תשמעו אל מצוות השם אלוהיכם? למה רק אשר תשמעו? אז הוא אומר דבר גדול, הוא מביא, אמנם הגמרא אומרת במסכת עירובין, שכר מצוות בהאי עלמא ליכא, אין שכר בעולם על המצוות. בן אדם שמר שבת, בן אדם מניח תפילין, אל תצפה שתקבל שכר על זה שאתה שומר שבת. אבל הוא מביא בשם הר"ן החידה, בן אדם שהולך ושומע דברי תורה מקבל שכר כאן בעולם, על זה שאתה שומע דברי תורה, על זה שאתה עושה את מצוות התורה, את התרי"ג מצוות שאתה עושה, זה תקבל למעלה. אין פירות? יש פירות, אבל שכר תקבל למעלה. אבל על שמיעה של דברי תורה, הוא אומר, אדם מקבל את השכר שלו פה בעולם הזה. הוא אומר את הברכה, אתה יודע איזה ברכה? אשר תשמעו אל מצוות. אתה שומע מה הציוויים שהשם ציווה, אשר תשמעו שמעת, כבר יש לך ברכה, תדע לך אתה מקבל ברכה. כף אומר כף החיים, בשם הר"ן החידה, את הברכה אשר תשמעו. כמה יש לנו שכר על זה שאנחנו יושבים ושומעים דברי תורה. אחי סיפר לי איזה סיפור, היה יהודי אחד שהיה ברוסיה ועלה לפה לארץ ישראל. היה יהודי כבר מבוגר, אבל הוא לא היה מבין טוב. הוא היה משתתף קבוע בשיעורים של דף היומי. ויום אחד סיימו מסכת שבת, אז הוא כשהוא שמע שמסיימים מסכת שבת, אמר כל הסעודה עליי. אני לא מעליך. אמר לה עליי, מה שתרצו. אמרו לו למה? אמר להם, תבואו לבית מדרש, תבואו לסיום, נספר לכם שם. האדם הזה, הוא לא מבין טוב את השיעור. רוב ככל השיעור, או שהוא נרדם, או שהוא ככה בוהה, מסתכל, כמו שאתם יודעים, כבר אמרתי לכם, התרנגול, כשעושים כפרות, הוא גם כן רואה שיש אותיות במחזור של הסידור. הוא לא מבין כלום, הוא לא יודע שזה א', שזה ב', וזה כפרתי, זה החליפתי. הוא רואה משהו שחור ככה בעיניים. ככה יש כאלה, הוא מסתכל על זה, הוא לא מבין כלום. ככה, כמו התרנגול. אבל נותן לשכבי בינה, אבל אותו אדם הוא לא היה מבין. כשהגיע הערב, הוא השתובב כמו חתן ביום חופתו. ניגשו אליו אנשים, אתה צריך להסביר לנו מה קרה. מה אתה מסתובב כמו איזה חתן? אתה לא מבין כלום, הרי בינינו, כן, לא צריך להגיד, אבל... אמר להם, תשמעו, אני הייתי ברוסיה. ויום אחד, ישבתי שם באיזה בית, שם שמשתים קצת יש בשביל להתחמם. אומר, אני יושב, פתאום שוטרים של הקג"ב הקיפו את כל הזה, עצרו את כולם. מה קרה? היו שם בבית קפה או בזה, בית ברזי האחרון, היה שם כמה שהם חשדו בהם שהם קשרו קשר נגד המשטרה, נגד הממשל, כולם עצורים. אבל התחלתי להתחנן, מה אני לא קשור לכלום? מה אתם רוצים ממני? אומר לו השוטר הרוסי, תדע לך, פה ישבת, ישבו פה כאלה שהם נגדנו, לא מעניין אותנו מה אתה דיברת, מה לא. כל מי שיושב פה הוא נגדנו. אמר להם, אם כשישבתי בבית מרזח של הרוסים, גם שוטר רוסי מבין שכשאני יושב, גם אם אין לי שום חלק איתם, ישבת לידם, אתה כמוהם. אז הוא אומר, כשאני אבוא לפני הקדוש ברוך הוא, והוא יגיד לי, שמע, ישבת לידם, אתה כמוהם, לא מעניין אותי מה דיברת, אז אני כמוהם. מה הבנתי, מה לא הבנתי, זה לא משנה כבר, אני כמוהם. אתם מבינים למה אני שמח? את הברכה אשר תשמעו. אתה יושב ושומע דברי תורה, אתה מקבל ברכה. נכנס, זה נכנס.
מה, מו, מי, זה לא העסק שלך, אני כמוהם, אני יושב בשיעור, אני כמוהם. לא מעניין אותי, גם אם לא דיברתי, גם אם לא הבנתי, גם כלום. איך שבאתי, יצאתי. את הברכה אשר תשמעו, זו הברכה שיש דברי פרידה אני חושב שלא צריך להגיד, כי בעזרת השם אנחנו נמשיך לבוא למסור שיעורים תמידים כסדרם, אבל לדעת שהקדוש ברוך הוא, יש לנו בפרשה, כשהקדוש ברוך הוא נותן את הברכה על הר גריזים, אז הוא נתן GPS מדויק. והיה כי הביאך השם אלוהיך אל הארץ אשר אתה בשם אל הרשתה, ונתת את הברכה על הר גריזים ואת הכללה על הר עיבל. כן, איפה הם? איפה הברכה? אלוהמה? שאתה רוצה לדעת איפה זה הר גריזים והר עיבל? בעבר הירדן, אחרי דרך מבוא השמש, בארץ הכנעני היושב בערבה, מול הגלגל, אצל אלוני מורה, נותנים לך שמה שרטוט מדויק איך להגיע להר גריזים. אחרי זה, כשהקדוש ברוך הוא אומר לך, ועברתם את הירדן, והיה המקום אשר ימחר השם אלוהיכם בו לשכן שמו שם, שמה תביאו, שמה, כן, שמה תביאו, את כל השאר הולכים לצווה אתכם, לשכנות תדרשו בת השמה, איפה? שמה. שמה. איפה זה שמה? למה פה לא נתן שרטוט מדויק? ללמד אותך, שכשאתה רוצה לעשות משהו לדבר רוחני, אתה רוצה למצוא איפה זה המקום של הר המוריה, אתה רוצה לדעת איפה זה בית המקדש? שם אתה צריך לעבוד קשה. שם לא ייתנו לך סרטוט מדויק. אתה תשב, ואתה תעשה בעשר אצבעות שלך את המפה, ותגיע לשם, לשכנות תדרשו ובאת שם. תדרוש, אתה תגיע. אתה רוצה לדעת ברכות, כללות, אתן לך מפה מדויקת, אני אתן לך. בדיוק איפה זה הר גריזים. המה, בעבר הירדן, בארץ הכנעני, היושב בערבה, מול הגלגל, אצל אלון המורה. אדם ידע, אדם שיושב ולומד, אדם שמקבל עליו עול תורה, את הברכות לא צריך להגיד לקדוש ברוך הוא איפה אתה גר. איפה שתגור הוא יודע לשלוח לך. אבל אתה רוצה לשבת וללמוד, אתה צריך לעבוד על זה. אין אדם שיצליח בלי לעבוד. אין אדם שיצליח ללמוד אם הוא לא יתאמץ. זה כמו לטפס על הסולם והידיים שלו בכיסים. נו, בוא נראה אותך, תטפס על הסולם. מדרגה וחצי, אתה תעוף אחורה, תשבור את הראש. צריך להתאמץ. צריך לתפוס את הידיים, צריך לעלות עוד שלב ועוד שלב, וככה זה. הקדוש ברוך הוא מנסה אותנו. לדעת, הישכם, אוהבים את השם אלוהיכם או לא. אנחנו לא מבינים מה הסיבובים שהקדוש ברוך הוא מסובב אותנו. אבל לדעת, בעזרת השם, שורת השם כהרף עין, מי שסיבב את זה, יכול לסבב עוד הרבה דברים, ובוודאי שזה לטוב לנו, רק שאנחנו צריכים להתחזק, לחזק את עצמנו, וכאן המקום להודות לדניאל, ששנה שעברה לקח על עצמו את הארגון של השיעורים בשבתות, ובמשך כל השנה, גם בחורף וגם בקיץ, היה שיעור חדש, שיעור שלא היה, הנה נולד שיעור חדש. כמה שמחה וכמה נחת רוח יש לפני הקדוש ברוך הוא שיושבים ועוסקים בתורה בשבת. תכפיל את זה כפול כל המשתתפים. כל אלה שנמצאים. כפול שעה אחת, כפול אלף. שעה אחת בשבת שכולה כנגד אלף. 10 יושבים, 10,000. 20 איש יושבים, 20,000 שעות של לימוד בשבת. 20,000 שעות בשבת. קל בעיניך. להמשיך לחזק את השיעורים, בין אם אני נמצא בשבת, בין אם לא, זה לא קשור. להמשיך ללמוד איך שיהיה. בעזרת השם, השם יעזור לנו שנזכה להמשיך להגדיל תורה ולהדירה בנחת, ביישוב הדעת ובשלווה, והסר השטן מלפנינו ומאחרינו. כן ירצנו לומר אמן. ברוך ה' לעולם.